50 שנה למלחמת ששת הימים, יומן מלחמה, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל, אלו אירועי היום השלישי במלחמת ששת הימים. בשעה 1:25 בלילה, היום, יום רביעי, 7 ביוני 1967, החלה חטיבת הצנחנים בפיקודו של אלוף משנה מרדכי מוטה גור בפעולת התחפרות בפאתי ירושלים. 20 דקות מאוחר יותר, מועצת הביטחון של האום קיבלה החלטה על הפסקת אש. שר הביטחון משה דיין הורה במקביל על כיבוש העיר העתיקה בירושלים. בחזית הדרום, צהל נכנס לשארם א-שייח ללא קרב או התנגדות. בשעה זו הציע המלך חוסיין מירדן להיפגש באופן חשאי עם גורמים ישראלים. במקביל, דחה שוב שר הביטחון דיין התקדמות בפעילות הצבאית בגזרת הרמה הסורית שתהיה לימים רמת הגולן. בשעה 6 בבוקר היום נכבש בירושלים מתחם אוגוסטה ויקטוריה שבהר הזיתים. כעבור 1:30 נכבש גם מוזיאון רוקפלר. הרכס הירדני עם שיקון הליגיון, כאשר כרגע פלוגת חרמש תופסת אותו לאחר הריכוך של הטנקים ולאחר העזרה של חיל האוויר. עכשיו, הכפר בית צוריף נתון כרגע בקרב עם כוחות הטנקים שלנו, וקרב נוסף הולך עם הרדאר, אזור הרדאר, שעליו עולה כוח נוסף של החטיבה. בשל התקדמות במאמצים להגיע להפסקת אש, מועצת ומתואמת הפעילות המבצעית עד הודעה על כניסתה לתוקף של הפסקת האש. בעקבות כך, הרמטכ"ל יצחק רבין הורה שלא להרוס את הגשרים שעל הירדן. שר הביטחון משה דיין התנגד נחרצות בשעות הבוקר לכניסה לאזור הר הבית, אל-אקצא והכותל. ב-8 בבוקר התקיימה התייעצות מדינית אצל ראש הממשלה לוי אשכול. הצעתו של מלך ירדן חוסיין להידברות הועברה באמצעות הבריטים. בקשתו נהנתה בחיוב נכון לשעה זו. שער האריות נפרץ בשעה 9:45 בחטיבת הצנחנים 55 החלה לנוע אל תוך העיר העתיקה. שתי פלוגות מחטיבת ירושלים נכנסו דרך שער האשפות לעיר העתיקה. נוכח מצב הלחימה הביע ראש הממשלה דאגה להשלכות המהלכים הצבאיים המוצלחים. בשעה 10 בבוקר נשמעה ההודעה המרגשת מפי מפקד חטיבת הצנחנים אלוף משנה מוטה גור, שהודיע: הר הבית בידינו. ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. בעקבות הניצחון הגדול וביטויי שמחה, הגיע הרב הצבאי הראשי שלמה גורן לתקוע בשופר בכותל המערבי. ב-12:15 בצהריים, שארם א-שייח נכבשה על ידי פלגת 915 של חיל הים ללא קרב. החיילים המצרים נסוגו, וקצינים מצרים נלקחו בשבי. חיל הים הישראלי העלה פעם נוספת את דגל ישראל על התורן שמעל לבית החולים של האום בצידו הדרומי של מפרץ א-שייח, שארם א-שייח, אשר בפתחו של מפרץ אילת. שעתיים לאחר מכן הגיעו כוחות האקלים של צהל כשהם מונחתים אחרי שבבוקר ייקחו מטוסי המיראז' של חיל האוויר שלנו את השטח, כבשה היחידה את האזור ודגל ישראל הונף אחרי 10.5 שנים גם בראש האוויר של זה הנחיתה רחב הידיים הנשקף מלמעלה אל המפרצים התחולים של השייח מימין ושל המים שעתיים אחרי ההשתלטות על שארם א-שייח החלה הקמת ממשל צבאי בעזה כדי להחזיר את החיים לסדרם, ומונה מושל צבאי בכל הערים הכבושות בידי צהל. נכון לשעה זו מצבה של ישראל בדרום ובירושלים טוב, ואולם יישובי הצפון עדיין מצפים לתגובה על ההפגזות הקשות עליהם מאז החלה המלחמה. שר הביטחון משה דיין עדיין אוסר כל פעולה מול האיום הסורי, למרות ההפגזה הכבדה שהתרחשה היום על קיבוץ תל קציר ממזרח לכנרת. ב-2:30 בצהריים הגיעו שר הביטחון משה דיין, הרמטכ"ל יצחק רבין ואלוף פיקוד המרכז עוזי נרקיס
לעיר העתיקה שבידי צהל. צבא ההגנה לישראל שחרר הבוקר את ירושלים. חזרנו לקדושים שבמקומותינו. חזרנו על מנת שלא להיפרד מהם לעולם. לשכנינו הערבים אנו מציעים גם בשעה זו ואף ביתר תוקף בשעה זו יד שלום. ולבני הדתות האחרות, הנוצרים והמוסלמים, הננו להבטיח נאמנה כי ישמרו מלוא החופש וכל זכויותיהם הדתיות. לא באנו לירושלים לכבוש קדשי אחרים ולא להצר רגלי בני דתות אחרות, אלא להבטיח את שלומה ולחיות בה עם האחרים באחווה. מרגיש אני כרגע חוויה שמסופקני אם אני מסוגל לבטא את כל משמעותה במילים. נולדתי בירושלים, לחמתי במלחמת השחרור בירושלים, והכניסה היום עם שר הביטחון דרך שער האריות אל העיר העתיקה מבטא בשבילי אולי את התמורה הגדולה ביותר שהתרחשה ב-55 השעות האחרונות. בשעות אחר הצהריים ביקר שגריר ברית המועצות בישראל דימיטרי צ'ובחין במשרד החוץ בירושלים. הוא מסר כי יש סבירות לניתוק היחסים עם הסובייטים אם ישראל לא תציית להחלטה על הפסקת האש. בשעה זו נכבשת בית לחם בידי צהל כמעט ללא קרב, וכמוה גם הערים טולקרם, יריחו ושכם. על אף התנגדות קודמת של הרמטכ"ל, הורה משה דיין לפוצץ את הגשרים לאורך נהר הירדן. בשעה 8 תתקיים מסיבת עיתונאים גדולה בבית סוקולוב, ובה ידברו הרמטכ"ל רבין ומפקד חיל האוויר האלוף מוטי הוד. אחריהם אמור לדבר גם שר הביטחון משה דיין. ישראל קטנה מדי להתגונן שלא בדרך התגובה הפעילה. המלחמה פה היא בכמה חזיתות, הקרבות הם קשים. יחד עם זאת, בהשוואה לקושי הקרב, לתנופת הקרב, להישגי הקרב, מספר האבדות, אם מותר לומר, הוא אינו גדול. כמובן שהרוג ופצוע לאותו אדם, לאותה משפחה, אין זה משנה המספר הכללי. כך מסכם היום האלוף במילואים חיים הרצוג במסגרת הפרשנות היומית שלו את היום השלישי למלחמה. הנס של דורנו נמשך, והמערכה המזהירה, אשר כמוה אין זוכרים בתולדות ישראל, אולי גם בתולדות העמים, הגיע היום להישגים אשר להם התפללו מיליוני יהודים במשך הדורות. שחרור ירושלים ריתק את עינינו ואת רגשי ליבנו, אולם אל נשכח לרגע כי המערכה העיקרית התנהלה בסיני, שם השמידו כוחותינו את צבאות מצרים הנסוגים. הוכחנו לעולם כולו כי ישנה רק שפה אחת מובנת לרודנים. אט אט נסגר המצור על ירושלים העתיקה, ועם ישראל חיכה בציפייה ובדריכות לראות בשחרור העיר. כאשר עמדתי היום יד אלוף הפיקוד אצל הכותל המערבי, נזכרתי כי יש גם צדק בהיסטוריה. במשך דורות יספרו יהודים על היום הזה, על העם הזה, על צבאו ומפקדיו, ויזכרו בנו המאושרים אשר התאחדו כעם אחד, אשר גילו פתאום שישנם דברים יותר חשובים ממריבות יום-יום, אשר התעלו ופנו עורף לשנאת אחים, ואשר זכה לרגע זה. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. 50 שנה למלחמת ששת הימים, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי, כתבה נעמי שלב, עורכת טלי ליפקין שחק, ייעוץ מדעי הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.